בואו נראה בעיה תנועה מספרו של יואל גבע. זה מופיע גם בספרים של י' א' וגם בספרים של כיתה י'. זה מהשם שאתה... מכונית ואופנוע יצאו בו זמנית מעיר א' לעיר ב'. אז יש לנו עיר א', עיר ב', יש לנו פה מכונית שנוסעת לכיוון הזה. בואו נראה שם מיקרופון דולק. מכונית שנוסעת לכיוון הזה ויש אופנוע. שגם נוסע לאותו כיוון, אופנוע. המכונית נסעה במהירות 100 קמ"ש, אז נרשום לה 100 קמ"ש, והאופנוע במהירות 40 קמ"ש. אז המהירויות ידועות. המכונית הגיעה לעיר ב', אז בואו נראה, היא נוסעת, היא מגיעה לעיר ב', היא מתעכבת פה שעה. עיכוב, נחה. בסדר? לא נוסעת. ואז היא מסתובבת לעיר א'. התעכבה שעה וחזרה לכיוון עיר א'. לאחר שעברה שליש מדרכה חזרה, לאחר שעברה שליש מהדרך חזרה, עד לפה נניח, היא עברה פה שליש מהדרך, תכף נדבר על זה, אז היא פגשה את האופנוע. האופנוע כל הזמן עשה ככה ופגשה אותו פה. ואז רוצים שחשב את הדרך בין שתי הערים. אז תראו, אנחנו נסמן את הדרך בין עיר א' לעיר ב' באות X. X. אז כל זה X. מה נאמר לנו? שבדרכה חזרה התעכבה בעיר ב' ואז נסע שליש מהדרך. כלומר, כמה נסע? שליש X. מעיר ב' עד לפה עברה שליש X. ואז פגשה את האופנוע. זאת אומרת, שאם כל זה X, כמה אופנוע עבר מפה, מעיר א' עד הפגישה, הוא עבר את מה שנשאר, שני שליש X. שני שליש X. עכשיו בואו נבנה טבלה, ונראה מה אנחנו עושים. נרשום בטבלה זה דרך, מהירות, וזמן. יש לנו קודם כל את המכונית, פה שיהיה. שלב ראשון יש לנו מכונית, בואו נראה. המכונית עברה מעיר א' לעיר ב'. כלומר הדרך שעברה זה X, ככה סימנו את הדרך מעיר א' לעיר ב'. מה הייתה המהירות שלה? 100 קמ"ש. ולכן אוטומטית, בכלל, אני אגיד לכם דרך אגב, שכל פעם שיש לי שתי עמודות, אני משלים אוטומטית את העמודה השלישית על ידי שתי העמודות. לא מחפש את ההשלמה דרך השאלה. הזמן שהיא נסעה מעיר א' לעיר ב' זה 100 חלקי X, סליחה, X חלקי 100, דרך חלקי מהירות. X חלקי 100, דרך חלקי מהירות. אחר כך נחה בעיר ב', זמן שעה, 0 מהירות, 0 דרך. אחר כך, מה עשתה? הדרך שהיא עברה אנחנו יודעים שליש X. באיזה מהירות? עדיין באותה מהירות. ולכן הזמן שלקח לה מעיר ב' עד הפגישה זה דרך חלקי מהירות. עכשיו זה ביטלנו את הזמן של המכונית. בואו נראה את האופנוע. אופנוע, אופנוע אין הרבה מה להגיד. הוא עבר עד הפגישה שני שליש מהדרך, שני שליש X. המהירות שלו זה 40. ולכן הזמן שהוא נסע מפה עד הפגישה זה דרך שני שליש X חלקי מהירות, חלקי 40. בואו נראה איך אנחנו בונים עכשיו משוואה. בואו ניקח שעון עצר ונגיד להם למקומות תיקון צה. המכונית יוצאת לדרך, האופנוע יוצא לדרך. האופנוע הוא נוסע כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן נוסע, נוסע, שום דבר. הזמן שלו, הסטופר ממשיך לעבוד. אני הולך לעצור את הסטופר בדיוק כשהם ייפגשו. עצרתי את הסטופר בדיוק כשהם נפגשו. מבחינת האופנוע, בואו נראה כמה זה, לפי האופנוע, מה הזמן שעבר מאז שהפעלתי את הסטופר עד הפגישה? זה שני שליש X, הדרך שלו, חלקי המהירות, חלקי 40. בואו נראה מהצד של המכונית, נבטא את הזמן מרגע שיצאו, כי הם יצאו באותו זמן, עד הפגישה. מהרגע הזה עברו להם X חלקי 100,
שזה הדרך שהיא הלכה מפה עד לפה, אחר כך עברה לה עוד שעה, הוא ישב שם בבית קפה, שתה קפה, ואחר כך נסע שליש מהדרך. שליש מהדרך זה כמו שכתבנו, זה שליש X חלקי 100, זה הזמן. אנחנו יודעים שהזמן ברגע שיצאו, אז הזמן שנפגשו, זה אותו זמן, זה זמן שווה. הזמן שהמכונית נסעה את כל הדרך הזו עד שפגשה את האופנוע, והזמן שהאופנוע יצא מעיר א' עד שפגשת המכונית, זה אותו זמן. אז ביטלנו את הזמן הזה לפי המכונית, וביטלנו את הזמן הזה לפי האופנוע. זהו, אני רושם את זה ככה. אני אפטר מהמכנה 100, 140 על ידי כפולה בלכפול ב-200. אם אני כופל את המשוואה ב-200, 40 מצטמצם, 200 לחלק ל-40 זה 5. פה אני צריך לכפול ב-5. פה 200 לחלק ל-100, מכנה מצטמצם, נשאר 2. 200 כפול 1, כי פה יש פה 1 בודד. 200 לחלק ל-100 מצטמצם, נשאר לנו 2. בואו נראה מה קורה פה. 5 כפול 2 שליש זה 10 חלקי 3 x. 5 כפול 2 שווה 2 x. 200 כפול 1 ועוד 200, פלוס 2 כפול שליש x, 2 שליש x. אני אחבר את כל ה-x'ים, אתם יכולים לקחת מחשבון, או שאתם יודעים מה, אני אכפול ב-3, במקום, אפשר לקחת מחשבון ולחבר את כל הדברים האלה, אני אכפול ב-3, 10x שווה 6x פלוס 600, פלוס, זה 3, 3 מצמצם, 2x, עכשיו בואו נרכז את כל ה-X'ים, 2X, 2X זה 8X, 2X ו-6X זה 8X, נעבר לצד שני, נקבל 2X, בואו נרשום את זה כבר למעלה, 2X שווה 600, נחלק ב-2, X שווה 300. ביקשו מאיתנו את המרחק בין שתי הערים, אותו סימנו, את המרחק הזה סימנו ב-X, X יצא לנו 300, ולכן המרחק משני הערים זה 300 קילומטר. זה הכל להתראות.